כשפרסם את הפרשה ופרסם את התמלילים של החקירה, אמר, ויש עוד משהו שיש עליו צד איסור פרסום, אנחנו לא יכולים לדבר עליו. הוא לא ידעו שיש. סדנה מלאה חדשה. אם אתם רואים כבר גם בעת התחתוח, באיזה סוג משחת שיניים תבחרו? משחה אחת לחניכיים בריאות יותר, או משחה אחת לשיניים חזקות יותר? עכשיו, אתם לא צריכים לבחור. משחה שיניים...
אדוני, זה הכל אחרי 93 תשעינות ג' פשע אוסלו. זה הכל אחרי. אף פצמר אחד לא אף מרצועת עזה לשום מקום בארץ ישראל לפני הפשע הכי חמור שנעשה כלפי העם היהודי מאז השואה, הלא פשע אוסלו. ואף פצמר לא אף משום מקום ביהודה ושומרון לשום מקום.